לכל אחד יש ניצוץ, אבל לא כל אחד מתחבר לניצוץ הזה. והדרך היחידה להתחבר לניצוץ זה פשוט לעשות את העבודה. בגלל זה מדיטציה היא דרך להתחבר. כשאנחנו נמצאים בדממה, אנחנו נתחבר לניצוץ שלנו, ללב שלנו. תחשוב כמה אנשים יש להם עכשיו דברים בטיוטות שלהם שהם לא מעלים כי זה לא מספיק טוב לדעתם. שזה מרחק מהפריצה של החיים שלהם. שיכול להפוך אותם לנוע קיר אל הבא. המוח החולה הוא אחד שכל הזמן מרגיש את אותן תחושות. את בדידות ואת המחשבות ואת התסכולים ואת הזה, כי בסוף לדעתי כל אדם חווה את התחושות האלה במוץ. עפים על החיים, מתחילים! תודה שבחרתם עוף על החיים עם יואב מאור ואליאור זכאים. ברוכים הבאים לפרק נוסף בפודקאסט עפים על החיים. איתנו אורחת מדהימה, מרעננת, צבעונית, אז ברוכה הבאה, רינה וייזמן, מה שלומך? מעולה. אז קודם כל, ברוכה הבאה לפודקאסט שלנו, איזה כיף שאת מצטרפת. תודה לכם. כיף גדול, זכות ענקית. ואני לא יודע אם הם יודעים או מזהים או לא מזהים, לרגע לפני שאת הופכת להיות הכוכבת הכי גדולה במדינת ישראל, בצורה החשופה ביותר. אני חושב שהקול שלה יותר מוכר משל נועה קירל, שירי מיימון ונינט גם יחד. חד משמעית לגמרי. טוב, אני חושב שאין בן אדם שלא שמע או נתקל בסרטון שלך היום. אני חייב לציין שלפני שהגעתי לפה, התקנתי את הצוות שלי, אין אחד במשרדים, ואנחנו כאילו עשרות אנשים שלא מכיר את מה שאת עושה, את המפעל הזה שבנית, אז שפו ענק. תודה. ורגע לפני שאנחנו רצים על כל התוכן המדהים שאנחנו יכולים להעניק פה להמון אנשים, אז מי את, רינה? את רוצה להציג את עצמך? מה את עושה בחיים? מה אני עושה בחיים? אז מה אני עושה בחיים? אני, האמת, אני מגדירה את עצמי כבעצם מרצה. אני כותבת ספרים ואני מעבירה הרצאות. אבל אני בעצם ירושלמית, אני עקרת בית, אני אימא, ואני מאמינה שלהגשים את החלומות שלנו זה דבר מאוד מאוד חשוב. וואו, איך הגעת בעצם לתובנה הזאת ש... את צריכה להתחיל לפעול עבור כל הדבר הזה, אני פשוט סקרן, אז אני רץ ישר לשאלות. איך מגיעים לתובנה כזאת שאתה אומר, טוב, יאללה, בוא ניקח מצלמה, בוא ניקח מיקרופון ונתחיל לתשאל. רגע, לא אמרנו כאילו לכתובת אנשים שקצת, שבמקרה איכשהו נחתו ממאדים ולא מכירים, מה היא בכלל עושה? לגמרי, אני לא חושב, שוב, אני ב... בסטייט אוף מיינד שכולם מכירים אותה. כולם מכירים. חד משמעית. כולם מכירים, אבל לטובת מי שלא מכירים. יאללה. אם במקרה נתקלתם לאחרונה בטיק טוק, באינסטגרם, ברשתות החברתיות, ביוטיוב, באמת, אי אפשר לצאת... כן, אולי תפסה אותם אי פעם ושאלה אותם. אי אפשר לצאת למרחב הדיגיטלי בלי להתקל בתוכן של רינה, באמת. אז היא זו ששואלת אנשים מה הם עושים בחיים ומה החלום שלהם. ובאמת, זה כאילו, אין בן אדם שלא שואל אותי את זה, כאילו, אתה מכיר את זאת שעושה את זה, אתה יודע מי זה, אז אני כאילו יושב עכשיו באמת ליד סלב יותר גדול מביבי. לא צריך להגזים. והיא באמת ראינה את ביבי. לא, את לא מודעת, באמת את לא מודעת, אני אומר לך, הצוות שלי זרק לי פעם במשרד שאנחנו צריכים להיפגש איתך, ואמרתי להם, יש לנו פרק, אתה תביני, לא שהם ידעו את זה, את אחת האנשים, כאילו, אני לא יודע איך לבטא את זה אפילו. אני לא יודע אם את מודעת לזה, אבל אני לא חושב שפסחת על איזשהו יוזר ישראלי בטיקטוק ישראל. המילה היא תופעה. זה פשוט כל כך מדהים, אין לך מושג, כי בעצם אני אגיד את האמת, החיים שלי ממש קטנים. אני גרה בירושלים, אני עקרת בית, אני מנקה, אני מבשלת. אני כן עבדתי איזה שנה בקורונה על ספר, ועליתי אותו לאמזון, ובאמת אני מנסה המון המון שנים, אני נדבר על זה, אבל פתאום מהעולם הקטן שלי, ושפתאום מכירים אותי, ואני עדיין כזה לא מודעת, זה ממש כיף, וזה עדיין לא מתחבר לי כל כך, אבל זה ממש כיף. אבל שוב, מכירים את הקול שלי, לא מכירים אותי, ואני רוצה שיכיר אותי, בגלל זה אני פה. טוב, אז אני רגע רוצה לחזור לשאלה. אני לא יכול לפספס אותה. מה השאלה? איך קורה מצב כזה? רגע, יואב, זהו, אנחנו, הם הבינו, הם יודעים. הם יודעים מי זה. מי הסלב שיושב איתנו בחדר. יכול להיות שהם כזה רוטטים מהתרגשות כרגע, הם צריכים שנייה לשבת ו... לא צריך להגזים, יואב. וואי, איך אנחנו מרימים לפה, זהו. כן, יותר מדי, אני אף עלייך, באמת. לא, הם תכף באמת הקהל יבין כמה התמודדויות, כמה כוח נפשי, כמה תהיות, מחשבות צריך בשביל לעשות דבר או שניים בחיים, באמת, לא משנה מה אתה עושה בחיים. אבל השאלה, לא משנה מה אתה עושה בחיים, אבל השאלה שלי היא כזאת, מה גורם לאדם לקחת מצלמה יום אחד בעיר, להתחיל לראיין חצי מדינה, אני בטוח שעברתי ימים כאלה מעורפלים, עוד לפני שהדבר הזה כאילו תפס תאוצה. כן.
כאילו, אנשים בטח לא שיתפו פעולה. לא. אז אני אספר לך. אז בקיצור, איך הגעתי לזה? קודם כל, זה מדהים איך שאנשים, אני חייבת להגיד את זה, איך שאנשים תמיד שהולך לך, הם מתייחסים ל, איזה כיף, הלך לך. הם בכלל לא מודעים לכמה עברת בדרך, כמה כישלונות, כמה אכזבות, כמה דיכאונות, כמה חרדות, כמה שנים של סבל. וזה בדיוק מה שאני עברתי, שנים ושנים ושנים של סבל ואכזבות וכישלונות מאוד מאוד כואבים. אני לא יודעת אפילו לאיפה להתחיל, זאת אומרת, אני לא הייתי בארץ, גלתי בארצות הברית, אחר כך חייתי באודו, נסעתי לשם לצורך קנית בוליווד, זה נכשל, חזרתי לארץ, ניסיתי מיליון דברים, באמת השקעתי את כל כולי ודברים לא עבדו ולא עבדו. ושוב, הדבר האחרון שעשיתי לפני הדבר הזה, זה לכתוב ספר באנגלית. שזה הספר שהבאת לנו לכאן. נכון, זה הספר, המדיטיישן אמפאורז יו, איך מדיטציה מעצימה אותנו. שגם על זה נדבר. כתבתי את הספר הזה, ואמרתי, יופי, צריך לשווק, נכון? זה הדבר הגיוני, צריך לשווק, הספר לא ימכור את עצמו. אז עשיתי, העליתי סרטונים לטיקטוק ולאינסטגרם, בערך 300 סרטונים, במשך חצי שנה. באנגלית. באנגלית, וזה לא הלך לשום מקום. אמרתי, כן, אני אעשה סרטונים באנגלית, זה יתפוצץ, זה יגיע לאמריקה, לדובאי, כלום. לדובאי. אלף עוקבים, ושום דבר. ואמרתי, וואי, סתם קניתי מצלמה, סתם כתבתי את הספר, ונכנסתי למין איזה דאון כזה של כמה חודשים. שבמש הייתי קשה עם עצמי, מה אני עושה, אז שום דבר לא עובד. ואז כזה אמרתי, משהו בי אמר, רינה, אל תדאגי, את תמצאי את הרעיון שמתאים לך. וכן, אני רציתי לכתוב ספר על מדיטציה, אני עושה מדיטציה המון שנים, ואני מאוד, יש לי המון תשוקה לדבר הזה, אני חושבת שזה חשוב. אבל אמרתי לעצמי, רינה, מה תמיד היית אוהבת לעשות? מה תמיד רצית לעשות? זוכרת שהייתי יותר צעירה, הייתי שואלת אנשים, מה אתה עושה בחיים? מה החלום שלך בדייטים, בזה? וקודם, מה זה מין שאלה הזאת? והפסקתי כי זה לא היה רציני. אז עשיתי דברים רציניים. עשיתי תואר ראשון, תואר שני, אוקיי. כתבתי ספר. מה שבנורמה. נסעתי לפה, עשיתי את הדברים בנורמה, ניסיתי להיות רצינית, לעשות דברים מכובדים ורציניים, ולא לעשות שטויות כמו, מה החלום שלך, נכון? ואז אמרתי לעצמי, אבל זה מה שאני רוצה לעשות, זה מה שאני, אני רוצה, באמת, ומה שבוער בי זה להעביר את המסר שלכולנו מגיע לחיות. לחיות. קודם כל, קודם כל הצודקת. זה שאתה נושם לא אומר שאתה חי, זה אלפה רומאו אמרו, לא אני. לכולנו מגיע לחיות באמת, ולא רק to exist, איך שאומרים. בקיצור, קיבלתי קריזה כזאת, כי הייתי מאוד מתוסכלת מזה שכן כתבתי ספר וכן העליתי סרטונים, ואמרתי, אני אצא לשוק ואני אשאל אנשים מה הם עושים בחיים, ובלי אמר, תעשי פעם פעמיים ואת תתקפלי. אמרתי, טוב, בוא נראה. ויצאתי לשוק מחנה יהודה. שנייה רגע, אני חייב לעצור. כשאת אומרת לבעלך, אני הולכת לעשות סרטונים ולשאול אנשים מה אתה עושה בחיים, מה התגובה הראשונה שהוא עונה? איך הוא בכלל ניגש לדבר הזה? מתי תפסיק עם הרעיונות המטופשים שלך? וואו. הוא לא יודע שזה... זה די... כן, כי כאילו... זה הכוח. אגב, תראי איזה יופי זה מתקשר, שגם כשיהיה לך רעיונות טובים במהלך החיים, הסביבה הכי קרובה אליך, לאו דווקא תאהב את זה בהתחלה ותחזק אותך. אפשר לשנות את לאו דווקא לסביבה הכי קרובה אליך, היא הסביבה הכי מסוכנת? לחלומות שלך? זה איכשהו יוצא שכל פרק אני מדבר על זה בזמן האחרון, כל פרק בערך אני מדבר על זה, שהמשפט הכי חזק בעברית, אין אבי בעירו. האנשים סביבך יהיו אלה שאף פעם לא ירימו אותך, אף פעם לא... אף פעם. כאילו, יהיה להם הכי קשה לראות אותך, או אפילו לא ממקום רע, אלא ממקום של פשוט קשה לאנשים לדמיין אותך, פתאום פורס כנפיים והולך למקומות שהם לא מכירים אותך. אני, כשאני העליתי סרטונים שלי צועק בטיק טוק, מה זה, יואב, זה לא אתה. אבל בא לי שזה יהיה אני. נכון. בא לי. כאילו, אנשים קשה להם. כי שמת, הראת להם את הגימל גימל שלהם, את הגבולות גזרה שלהם. בדיוק. הם לא מאקלים שיש משהו אחר. בדיוק. קשה להם, קשה להם. ולכן זה כל כך חשוב. המוח נותן אירור. שגיאות במערכת. לגמרי. וזה כל כך חשוב, כמובן עם משפחה זה יותר קשה, לשים יותר גבולות איתם, וחברים שהם כאלו שמנמיכים אותך, מקטינים אותך, ולא יכולים לראות מעבר לגבולות שלך, פשוט להוציא אותם מהחיים שלך. ומי שרוצה ללכת לחלומות שלו, חייב לעשות את ההקרבה הזאת. בקיצור, זה מה שהוא אמר לי, אני גם אמרתי לעצמי, כן, אולי, אבל מה שהוא אמר לי, רינה, זה יעבוד. ומי שהולך על החלומות שלו, יש לו את המתנה הכי גדולה. יש לו את האש
הזאת בפנים, והאש הזאת בפנים, זה כל הכיף של הדבר. כן, זה בסה להיכשל, כן, זה בסה שכולם מסתכלים עליך וצוחקים עליך שאתה נופל. זה נורא מבאס וזה שובר אותך, אבל יש לך את האש הזאת שלהם אין. וזה הכי כיף בעולם. ועל זה אני אף פעם לא אבטר. התרלול הזה שיש לך במוח. התרלול הזה, אני חולה עליו, באמת, אנשים לא יכולים תמיד להבין אותו. זה לא תרלול, זה ניצוץ, זה החיבור ללב שלך. כי אנשים שלא חולמים הם אנשים כועסים, אנשים שלא חולמים הם אנשים קבועים. ומי שחולם, ומי שמנסה, ומי שלפחות, ממש, לפחות נותן צ'אנס, אלה אנשים שהם חיים. חיים בפנים, ויש בהם את הניצוץ הזה, וזה המסר שאני רוצה להעביר, וזה משהו שאני, חשוב לי משום מה, פשוט חשוב לי. ולא משנה באיזה גיל אתם, לא משנה מה עשיתם, תעשו את הדבר שחשוב לכם. שימו קצוץ עליהם. ויכול להיות גם שאם זה נכשל, סימן שזה רק מה שנקרא הביאבוע מתחת לפני השטח, לפני ההתפוצצות הגדולה. כי הנה, את אמרת, העלית איזה 300 סרטונים, לא היה כלום, התחלת כבר לבכות, התחלת להתייסר, ואז אמרת, יאללה, נו, מה כבר יכול לקרות? יצאת, כשבעלך בכלל אומר לך, זה שטות מוחלטת, זה לא יצליח, אתה עלי שני סרטונים ותתחרתי על זה. תלכי לשוק פעמיים ותישברי, והלכתי לשוק, פתאום כיף לי, פגשתי אנשים, כבר את הסרטון של הדגים היה בפגישה השנייה. וואו. אוקיי, אז ואומר, אנשים יגידו לך לא, כולם אמרו לי כן, למה? כי באתי להם עם אנרגיה, עם תמימות, עם ניצוץ בעיניים. את מגיעה לשוק. אתה מבין מה אני אומרת? כן, אבל אני מנסה להכניס גם את כל המאזינים, כי תביני, היום, את בטוח גם מבינה את זה, כן, זה בצורה היפותטית, אבל אני, יואב, את, אנחנו אנשים שאנחנו יזמים, אנחנו חיים את זה, אנחנו חיים up and downs, אנחנו חיים עסקים, אנחנו מנהלים צוותים וחברות ודברים כאלה. לנו זה משהו שהוא די נהיה obvious. שוב, לא נולדנו לזה, פיתחנו את זה. עכשיו, המאזין או המאזינה והצופה והצופה שרואים את זה עכשיו, כאילו, זה לא נתפס להם, לדעתי אישית, שאפשר לקחת מיקרופון, לצאת לשוק מחנה יהודה, זה היה השוק, נכון? ולהתחיל לשאול אנשים, וזה בסדר גמור, והעולם לא, ולא יעצרו אותך, יכניסו אותך לבית סוהר. להפך, אנשים יעריכו את ההיתוליות שבזה, ואת הקהלות שבזה. למה אני מאדר את זה? כי באמת יש אנשים שאת קוראת לזה ניצוץ, אני אוהב לקרוא לזה תרלול, כי אני אוהב להיות המטורלל. תראה, אני מתעסק בפיננסים, וזה משהו שהוא מאוד חליפות וזה, ואנחנו מטורללים, אנחנו חברה מטורללת. התרלולים הפיננסיים, אני מאוד אוהב את זה. ובסופו של דבר, כאילו, כל אחד יש לו את הניצוץ הזה, כל אחד יש לו את הילד הקטן הזה, או את הקול הקטן הזה שאומר, אם הייתי יכול, וואלה, זה היה מעניין אותי לעשות את זה. כאילו, זה אשכרה אפשרי. זה הכל יכול, הכל יכול. כן, אבל לכל אחד יש לניצוץ, אבל לא כל אחד מתחבר אל הניצוץ הזה. והדרך היחידה להתחבר אל הניצוץ זה פשוט לעשות את העבודה. בגלל זה מדיטציה היא דרך להתחבר. כשאנחנו נמצאים בדממה, אנחנו נתחבר לניצוץ שלנו, ללב שלנו. ושאנחנו כל הזמן נחשוב ונעשה את מה שצריך, אנחנו נתנתק מזה. בקיצור, הפשטות מנצחת. הכי פשוט, מה אתה עושה, מה החלום? זאת אומרת, איזה פשוט זה כזה, כאילו, כך פשוט שזה מגוחך, זה מגוחך כמה שזה פשוט. ואלה הדברים שעובדים, ויש קסם בפשטות, יש קסם בלהקשיב ללב, ויש קסם להסתכל על כל האנשים שאומרים לך שאתה לא יכול, ובכל זאת לעשות את זה. אז רגע, אני רוצה לחזור בדיוק לנקודה הזאת. כן. מתי הרגע שאת קמה בבוקר, מסתכלת בנוטיפיקיישנס של הטיק טוק שלך, או של האינסטגרם שלך, איזה דופמין, וקולטת פתאום שיצרת פה הר געש, מפלצת תלת ראשית. בטוח היה איזה סרטון אחד שכאילו הדגים. שבר את הרשת. הדגים. מי שלא מכיר, היה סרטון שהיא פנתה לבן אדם, שאלה אותו מה אתה עושה בחיים, אמר לה אני מוכר דגים. ואת שאלה אותו מה החלום שלך, והוא ענה למכור דגים. עכשיו למען הסר ספק? כן. זה לא מבוים. ממש. לא, את יודעת, אני נראה לך שהוא שחקן הבן אדם הזה? לא, ממש לא. אני פשוט אומר, יש מה זה, אני בטוח שיש אנשים, יכול להיות אולי צרי עין קנאים, שאומרים, לא, זה מבוים, היא אומרת להם מה להגיד. אז למען הסר ספק, זה טוב מדי כדי להיות שמישהו יכתוב את זה. לא רק זה, הייתי בדרך לצאת מהשוק, אמרו, לא, תראה, אני אצור דגים. אמרתי, לא, אמרתי, טוב, מה אתה עושה בחיים? מוכר דגים, מה החלום שלך? למכור דגים. אמרתי, טוב, אני לא מעלה את זה. יואו! אז אמרתי, טוב, נו, אין לי מספיק סרטונים היום לזה. אני לא מאמין. ממש ככה. זה כאילו בן אדם צריך, תראה מה זה. אין פה עניין של פוקס או מזל, כי אין פה פוקס או מזל, היא עשתה פעולה.
ברגע שהיא השרישה את הפעולה, היא אמרה, טוב, יאללה, אני אנסה, אני עשיתי את כל מה שביכולתי, אני צריכה להעלות את זה. מכאן, לאן היקום ייקח את זה, בום! זה מטורף. ותחשוב כמה אנשים, יש להם עכשיו דברים בטיוטות שלהם, שהם לא מעלים כי זה לא מספיק טוב לדעתם. שזה מרחק מהפריצה של החיים שלהם. זה יכול להפוך אותם לנוע קיר אל הבא. לגמרי. זה מטורף לגמרי. הרי גם ג'סטין ביבר התחיל בסרטים ביוטיוב. ואני חייבת להגיד, כל סרטון שלא רציתי להעלות, התפוצץ. גם עם חיים גוזלי. הוא אמר לי, אמרתי לו, מה אתה עושה בחיים? מרביץ לאנשים. אמרתי, אוי, באמת. מה החלום שלך להרביץ לאנשים? לא ידעתי מי הוא. אמרתי, מה, בן אדם הזה מסתלבט עליי? לא הכרת אותו? לא הכרתי אותו, לא הכרתי. חזרתי הביתה, אמרתי לבעלי, טוב, אני לא מעלה, אני לא מבינה מה בן אדם. הוא אמר, לא, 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 זה שחקן MMA, הוא באמת מרביץ לאנשים. אמרתי, אה, כן, טוב, נו, נעלה את זה. ממש ככה, הוא בינלאומי. חיים גוזלי הוא בינלאומי. בסדר, אז נשים פחות מכירות. כן. אז אני לא הכרת, אז בקטע כזה, או שאת בחור, הילד הזה מהשוק, הייתי סתם ביום שהיא בשוק, אמרתי, טוב, נו, אמר, אני רוצה, אמרתי, טוב, נו, בוא, מה אתה עושה בחיים? הוא כחורג אפורים. טוב, איפה? בשוק. אוקיי, ומה החלום שלך? למכור עפרונות. תעצבנתי לה, אמרתי, עוף, עוף מפה, תעצבנתי לה. זה היה נראה כמו הטרלה מוחלטת, אין ספק. לא, לא, אמרתי לו, אני לא מעלה את זה. שוב, נתקעתי בלי סרטון, אמרתי, טוב, נו, יעלה. תקשיבי, טוב. בוקר אני קמה בבוקר, מיליון צפי, לא, לא האמנתי. יואו! תקשיב, אני לא יודע מה קורה לך. תקשיבי, אני לא יודע מה קורה לך היום בדראפט. אבל אני חושב שרק בדראפט היום שלך העכשווי, יש כמה עשרות מיליונים. מיליונים של, של, של כוכבים יו! עתידיים שעוד לא יודעים מה מצפה להם. את קולטת שיש אנשים שאת חשפת אותם, שאנשים מזהים אותם ומדברים, כאילו תביני שהמוכר דגים הזה הוא נהיה פיימוס. אני יודעת, וגם לא זה אחד שאמרתי לו... שימן לעשות איתו סלפי. באמת? המוכר דגים הפך כן, להיות... כן, אנשים עושים איתו סלפי. יואו, שבר את השוק של הדגים, זהו, הפך להיות הדל של הדגים. אנשים באים אליי, אומרים, את לא מן השינית לי את החיים, אנשים לא עוזבים אותי, שולחים לי הודעות, איזה אחד אומר, אני שליח של וולט, כל פעם שאני בא לתת משלוח, אומרים לי, זה אתה מהסרטונים. זה פשוט מדהים. מטורף לגמרי, מטורף. ואני חייבת להגיד עוד משהו, שכל הסרטונים שחשבתי שיהיו מגניבים ויצליחו, פשוט צנחו. בואי נדבר על ביבי. לא הצליחו. בואי נדבר על ביבי. אז מה שזה אומר, שאנחנו צריכים לשמור על... מה התובנה שלך מזה? התובנה שאנחנו צריכים לשמור על מידת ענווה בכל הדבר הזה. ולדעת שיש משהו יותר גדול מאיתנו. ולא לחשוב שאנחנו, המוח והמחשבה, היא זאת שמגבילה אותנו. זאת אומרת, שלי בא הרעיון, אני הייתי, אמרתי לכם, אחרי שכתבתי את הספר, עליתי סרטונים, לא הלך, כמה חודשים הייתי באאוט. הייתי באאוט, כי הייתי ממש, התעייפתי גם, זה היה קשה, גם לכתוב את הספר, גם את הסרטונים. אמרתי, וואו. ואז מהחוסר מחשבה, מהרגע של השברון הזה, והאכזבה, לא הייתה לי מחשבה אפילו, אז אמרתי, טוב, אני אשאל אנשים מה הם עושים בחיים. זאת אומרת, תיכנסו לטיפה ענווה ומקום שפחות חושב שהוא חכם ומחושב, והלב, תנו ללב לעבוד לחלק השני, לאינטואיציה שלכם. כן, אבל הרעיון של לשאול אנשים מה אתה עושה בחיים, די נולד מאיזשהו חלל ריק של שעמום. שלי? לא שיעמום, אני כן שהוא... עשיתי את זה במטרה שזה יוביל אותי למה. לא, לא, לפני שעשית, הרעיון נולד בראש אצלך מאיזשהו חלל ריק. חלל ריק, לגמרי. שעמום. מחוסר מחשבה. עכשיו, למה אני אומר את זה? כן. שמעתי רעיון שרוב האנשים העשירים, הרעיונות הכי טובים שלהם נולדו בתוך שעמום. מקלחת או שירותים? מקלחת, שירותים. לא, זה לא שיעמום. בתקקים. עכשיו, נכון שעמום זה נשמע משהו מאוד רע, אבל כשמבינים את המשמעות של שעמום, זה איזשהו open space, איזשהו חלל ריק. נכון, קורא לזה הגאפ. Okay. ויש דבר שנקרא collective consciousness, שזה איך אומרים, collective consciousness? מצפון, אני חושב. לא, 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 תודעה. יש תודעה קולקטיבית, okay. שמרחפים שם... תודעה מרחבית כזאת. כן, מרחבית, שמאפים שם כל מיני רעיונות. עכשיו, שאתה נותן לעצמך מרחב מחשבתי שאתה לא חושב, אתה יכול לקלוט רעיון. זאת אומרת, אם אני לא הייתי קולטת את הרעיון הזה, הרעיון הזה היה נוחת אצל מישהו אחר. אם הוא לא היה מיישם, זה עובר למישהו אחר. זה, מה זה גאונות? גאונות זה לקבל רעיון, זה לא אנחנו, רעיון מהאטמוספירה שלא שייך לנו, אוקיי? ואנחנו פשוט קולטים אותו ברגע שלא חשבנו. זה מה שתאמס אדיסון עשה, זה כל מה שכל הגאונים עשו. הם היו במצב מדיטטיבי, במצב של חוסר המחשבה, בתוך דממה, אוקיי? ושם נולדים הרעיונות. כן, אז כל אחד שרוצה לפרוץ דרך, לעשות כסף, לפתוח עסק, להיכנס לחלל הכי גדול וטוב שלו בחיים, הוא צריך תקופות של שעמום בחיים. הוא צריך חללים... זה מדהים, אתה בדיוק העלית סרטון. שוב שעמום. העלית היום סרטון. השעמום הזה מפריע לי. ממש. העלית היום על ההתבודדות ועל החשיבות שבהתבודדות. אני עושה המון התבודדויות. התבודדות. להתחבר לקדוש ברוך הוא. אני עושה המון התבודדויות. הכרתי את הכלי הזה לפני... תכף שנתיים. היה לי מאוד קשה בהתחלה. כאילו, הייתי... לא הבנתי גם איך עושים את זה. עושים, פעם לא עושים. פעם ראיתי מישהו שאמר לי שהוא הולך ליער עם גיטרה. אחד אמר לי הוא הולך עם פקל קפה. אחד אמר... לא הצלחתי להבין מה עושים.
אז התחלתי לעשות במנות קטנות, כאילו, התחלתי לעשות 5 דקות. היום אני עושה באזור בין 40 ל-50 דקות, מצליח לעמוד ונהנה מזה. פורק, הכל, שופך שיח ותודות וכל הדברים, אחד הדברים הכי טובים, היום עליתי על זה בדיוק סרטון. וגם הרעיונות הגדולים שלי נולדו בתקופה הזאת, בתקופת הזה, וזה מטורף, כאילו, אני חושב שגם עולם המדיטציה יכול להיכנס לפה, ובעצם להוות איזשהו כלי פרקטי על מנת ליצור עוד בחיים שלנו. אדם שלא ממצא או שאין לו מספיק איזשהו סיפוק במהלך החיים, יכול להיות שכן מדיטציה יכולה להכניס לו את התודעה המרחבית הזאת, לבוא וללמוד על עוד דברים, לבוא ולנסות, להכיר אולי, לחשוב על עוד דברים. את חושבת שיש קשר בין הדברים? אין כלי יותר פרקטי ממדיטציה, כי זה דבר שיכול לעזור לכל איש עסקים, לכל אמא שרוצה להתחיל עסק, לכל חייל משוחרר שרוצה לעלות על איזה רעיון. זאת אומרת, אני המון שנים פספסתי. ניסיתי פשוט, איך שאומרים, ראש בקיר, דפקתי את הראש על מלא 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 דברים, ורצתי המון כמו תרנגול בלי ראש, ופספסתי את החלק של גם להתחבר לעצמי. זאת אומרת, כדי להצליח, אנחנו כן צריכים לפעול ולדפוק את הראש בכל המקומות ולראות לכל הכיוונים, אבל אנחנו נצטרך לעשות את זה הרבה פחות אם נהיה מחוברים לעצמנו. נצטרך לראות פחות על הברווזים שאפים כדי להוריד אחד, אם נהיה מחוברים לעצמנו, כי אנחנו נקלע יותר טוב למטרה. אני רגע רוצה שנייה לעצור, כי יכול להיות שרוב האנשים בכלל לא יודעים מה זה מדיטציה. כלומר, אנשים, אני מניח שכשהם מדמיינים מדיטציה, הם מדמיינים מישהו יושב ועושה, בהודו. באיזה הודו כזה. וכן, רגע, שנייה, בואי לפני שנעצור, ואגב, לא שכחתי, אני אשאל אותך על ביבי, אנשים שמעו שזה נעלם פה בזה, ואנחנו נחזור לביבי, אבל באמת תכלס, אדם נחת עכשיו מהירח, הוא שומע מדיטציה, תסבירי לו, מה זה מדיטציה, איך עושים אותה, ולמה זה יכול לשרת אותנו, מה זה יכול... יש המון אסוציאציה, המון קונוטציות שליליות על הדבר הזה, כאילו, לא, אני לא אדם רוחני. זה רוחניקי. כן, תן לי משהו פרקטי, כאילו, מבינה, אז... אני אגיד לכם... מה היית אומרת לאותם אנשים גם? אני אומרת לכם שבעבר מדיטציה לא הייתה כל כך חשובה, כי לא היו דברים שמחלישים לנו את המוח. היום הכל מחליש לנו את המוח, זאת אומרת שיש לנו טלפון שמחשב לנו, יש לנו את כל המסכים שמחלישים לנו את השכל. ש-GPT. כן, אנחנו לגמרי. צריכים... מדיטציה זה בעצם למדות, זה להתרכז, אוקיי? המדיטציה הכי פשוטה, פשוט להתרכז בנשימה, ולהתבונן בנשימה נכנסת ויוצאת. עכשיו, מה זה עושה? זה עוזר לכם לחדד את המוח, כי את המוח שיותר יכול להתרכז והוא מחודד, הוא יותר חזק, והוא יכול יותר לפעול בצורה פרואקטיבית ולא תגובתית, אוקיי? אבל המטרה היא בעצם להיכנס למרחב של דממה, לגאפ שדיברנו עליו, אל המרחב הזה, ששם אנחנו קולטים את הרעיונות הגאוניים האלה, שאנחנו, המוח רץ במחשבות, ובחיים לא יעלה על רעיון. מוצלח, ובחיים לא יעלה על גאונות. אז אנחנו רוצים להתחבר לדממה, כי בדממה קורה קסם, שאנחנו מתחברים לעוצמה שלנו, לעצמנו, ואנחנו יכולים לקבל המון כוח כדי לפעול לקראת המטרות שלנו. אז רגע, פרקטית. כן. מה זה אומר? בן אדם עכשיו, נגיד חייל או חיילת משוחררים, נעמה חיילת משוחררת, עכשיו שומעת אותנו, היא פשוט הולכת לחדר, שמה את הטלפון שלה מחוץ לחדר, יושבת ופשוט נושמת במשך 40 דקות. זהו, זה הזמן שהם צריכים. זה הזמן שהם צריכים לכתוב. יש לנו קטע בפודקאסט, שממש מציעים כלי כתיבה ודף ועט, מכיר את פרוצדורה. לגמרי. כי בסוף אנחנו גם הפודקאסט הפרקטי המוביל בישראל, ואני רוצה שממש יקבלו, אני בטוח שגם את יכולה להעניק להם את זה, ממש את הבייבי סטפס, את הצעדים, איך להתחיל את זה? בן אדם יוצא מפה מהפודקאסט ואומר, אוקיי, הנה יש לי תוכנית עבודה. מה הוא יכול לעשות בשביל להתחיל באמת? כדי להתחיל, 10 דקות ביום, תיכנסו לחדר, תשבו על שבעה מזרחית, תחברו את כל האורות, ופשוט אנחנו נושמים. לא צריך לנשום, אנחנו כבר נושמים. פשוט להתחיל להתבונן בנשימה. זאת אומרת, האוויר שנכנס ויוצא מהנחיריים הוא כמו נהר. אנחנו יושבים על גדות הנהר ומתבוננים בנהר. מה זה עושה? זה עוזר לנו קודם כל להתרכז, כי אנחנו מתרכזים בנשימה, וגם מלמד אותנו איך להתבונן. כשאנחנו מתבוננים, אנחנו צוברים כוח בחיים. זאת אומרת, אנחנו חלשים וקורבנות בחיים, כי אנחנו תגובתיים. ככל שאנחנו יותר נדע להתבונן, ככה יותר ננצח בחיים, בעסקים, במערכות יחסים, כי אנחנו יודעים איך להתבונן ולא להגיב. וזה מה שזה נותן לכם. פשוט 10 דקות ביום, לשבת בשקט, לעצום עיניים, להתבונן בנשימה 10 דקות, זה הכל, וזה ייתן לכם כל כך הרבה מרחב, וככל שתהיו יותר בדממה, ככה יותר תקבלו רעיונות, תובנות וכוח לעשות את מה שאתם צריכים. אני לוקח את האתגר. אני בעד שאלה. אני
את בן אדם סופר אינטליגנט, ואני רגע רוצה לרדת לפשוט הים. מה קורה עם אדם שיושב 10 דקות ואומר, אני לא יודע להתבונן, לא להתבונן, אני לא רואה אותי נושם. איך הוא באמת, בהתחלה, את חושבת שכדאי אולי לעשות את זה יותר בכוח, לפתח הרגל, או כאילו, הוא יושב עכשיו בבית, עושה את הישיבה המזרחית, הוא לא מצליח להפיל את הסימון, זה לא באמת יושב לו. מה את ממליצה לו לעשות? אז פשוט נשימות, פשוט לעצום את העיניים, ואם קשה לכם, כי המוח כל כך חלש כבר, מכל המסכים וכל הגירויים שיש לנו, אז לעשות נשימות טיפה חזקות, הנה האוויר. הנה האוויר שנכנס ויוצא מהנחיריים. ממש להתרכז באוויר. ברור, זה כל מה שאנחנו צריכים לעשות. להתרכז. בודה לימד שני דברים, אנאפאנה וויפאסנה. החלק הראשון, אנאפאנה, זה להתרכז באוויר שנכנס ויוצא מהנחיריים. אתם לא מרגישים את האוויר? תעשו... הרגשתם אותו. עכשיו תתבוננו בו. 10 דקות. זה הכל. אני רוצה להגיד משהו על זה, כי... זה הכי פשוט שיש, זה מובן. אני חושב ש... אין יותר פשוט מזה. שילד בכיתה ג' יבין את מה שאני עושה. לגמרי. ופתאום כשאת מדברת, אני קולט שאני קצת מכור לרשתות החברתיות. כי ככל שאליאור ואני נהיים יותר מוכרים ברשתות, ככה יותר אנשים שולחים הודעות. ואז אני נמצא יותר ברשתות החברתיות, ועונה ליותר אנשים, ואז מעלה יותר תכנים, ורוצה לראות כמה הגיבו לנו, וכמה לייקים עשו לנו על הסרטון הזה. לקבל את מנת הדופמין שלך. כן, לקבל את המנה של הדופמין, ופתאום אני קולט שזה מחליש לי את המוח, ושאני צריך בכוח לעשות את הדברים האלה, בכוח לעשות את המדיטציה, ובכוח למצוא את הזמן להתנתק מהטלפון ולהתחבר לנשימה שלי. כי הרעיונות הטובים הבאים, הפודקאסט הבא, המיזם הגדול הבא, העסקה הגדולה הבאה, זה לא יקרה מלרפרש את הנוטיפיקציות. זה יקרה. אתה יודע כמה חשבתי שזה יקרה, אם אני אמשיך לראות עוד תכנים, עוד תכנים, עוד תכנים, המוח נאטם יותר. זה שקר. בדיוק. זה שקר שאתה חושב, ואני גם נפלתי בזה, אני אומרת, לא, אני אסתכל, זה שקר. אולי אני מפספס משהו אם אני לא נכנס עכשיו לפודקאסט הזה ששלחו לי, או לסרטון ביוטיוב. כן. עכשיו, מה יפה הוא שרוב הפעמים שהייתה לי בעיה בחיים ולא ידעתי לפתור אותה, מה שהייתי צריך לעשות זה ללכת לישון, קמתי בבוקר, ואיכשהו המוח ידע בזמן הלילה לעבוד ולמצוא פתרון לבעיה הזאת. נכון. או איזשהו שיר שלא ממש זכרתי את המילים, או ספר שלא זכרתי בדיוק את השם של הסופר, קמתי בבוקר, פתאום אני יודע את התשובה. וזה קטע שדווקא כשאתה לא במצב של קליטה, אלא במצב של מנוחה למוח, הוא עובד הכי טוב. ואנחנו חייבים ללמוד את זה שביחד עם כל התוכן שאנחנו צורכים, והפודקאסטים, גם הפודקאסט שלנו, עדיין שאנשים ימצאו את הזמן, שנייה, להתנתק מהכל. לא הנה, אנחנו בטלפון. מקבלים על עצמנו אתגר. אתה מוכן? אני ואתה. אתה לא מבין איך קשה לי. היה לי עכשיו קודם, ראיתי שהטלפון שלי מצלצל מהצד, תוך כדי שאנחנו מדברים, ואשכרה יש לי במוח. מי זה היה? מי זה היה? מי זה היה? אני כל כך מחור, כי אנחנו כולנו כל כך תמיד בסטרס. וזה לא סתם. אנשים מקבלים המון כסף. מתכנתים מקבלים המון כסף. היוצרים של המכשירים האלה מקבלים המון כסף. כדי לשמר אותנו מחורים ולחוצים, להרים את הדבר הזה ולראות מה מחכה לנו שם. נכון, ואני אמרתי מקודם, פעם זה לא היה חשוב, פעם שבאנו הביתה והטלפון המחייג הזה, זה לא היה חשוב אז, כי לא היה לנו ככה בגירויים, אנשים יותר... לא, זה כי אמא שלי לא הסכימה לי, כי השיחות הייתה עולות כסף. נכון. אבל אנשים היו יותר שמחים, אז אני אמרת לכם עכשיו, תשמעו, אי אפשר להתעלם מהמציאות. יש את התוכן, אנשים עובדים בטלפון, עובדים עם הטיקטוק, עובדים עם הרשתות החברתיות. את פיתחת את כל הדבר הזה, כאילו, על בסיס הרשתות החברתיות. אי אפשר להתעלם מהדבר הזה, ואנחנו צריכים להיות חלק מזה, כי זה קורה. זה מה שקורה כרגע, זה העידן שאנחנו נמצאים בו. יחד עם זאת, אם אנחנו לא ניקח את הזמן הזה לדממה, אני אומרת, אז זה לא היה חשוב, עכשיו זה קריטי. עזוב את זה שאנחנו לא נקבל את הרעיון הגיוני. עזוב את זה. עזוב את זה. אנחנו הולכים להיות זומביז עם חרדות ודיכאונות ומחלות נפש. תזכור מה אמרתי לך, זה דור, יהיה דור מסכן. למה? כי הם פשוט מכורים לדופמין הזה, המוח שלהם נחלש, יש להם חוסר איזון בכימיקלים במוח, הם הולכים להיות הדור הכי אומלל, הכי אומלל. ולכן הספר הזה, אני כתבתי את הספר הזה, כי זה הכי חשוב, כן, חשוב לחלום. אבל לעשות עכשיו, אין זמן יותר קריטי מעכשיו, לקחת את ה-10-20 דקות ולעשות, לחדד את המוח שוב, כי הרשתות החברתיות, כל המסכים מחלישים את המוח כל כך, שעזוב רעיון גאוני. אנשים הולכים לסבול מבדידות, דיכאון וחרדה. בצורה קשה ביותר. אני אקשה עלייך אבל. בסדר? אנחנו נמצאים... זה חמור עד כדי כך. זה עד כדי כך חמור. עזוב אתכם מרעיונות טובים עכשיו. לא, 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 לא לעזוב לחלוטין, אבל כן, את הכמה שעות ביום, או משעה מסוימת, שם את זה בצד, לא מסתכל. קמתי בלילה לשירותים, אני לא על הדרך מסתכל אם כבר עשו לי איזה לייק על משהו. לא, נשבע לכם, אני עושה את זה לפעמים, ואני מתבייש בעצמי. אבל יואב, הבנת מה אני אומרת? זאת אומרת, הבנת כמה זה חמור, זה עד כדי כך חמור, ואני אפילו לא מגזימה. לגמרי. זה עד כדי כך חמור. אבל אני רוצה
להקשות עלייך, כן. כי את אומרת מצד אחד שהדור הזה... זה פרק מטורף. וואו, לגמרי. באמת, אני כל כך נהנה. אנחנו באמת שמחים שבא. אני מסתכל, אני רואה את עצמי צופה בפרק, כי אני תמיד צופה בפרקים שלנו. באמת, אני לא. סתם, סתם. ואומר לעצמי כזה, וואו, אם הייתי נמצא שם, הייתי שואל את השאלה הזאת, והזאת, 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 אז עכשיו אני מנסה לשאוב כמה שיותר, כדי שאני לא... ילד בחנות ממתקים. כן, שאני לא אגיד לעצמי איך לא חזרת לפרק. ובאמת, אנחנו נמצאים בדור שהרבה יותר קל להכיר אנשים. אנחנו יכולים לפגוש אנשים דרך קבוצות בפייסבוק שיש להם תחומי עניין משותפים. אנחנו יכולים להכיר אנשים דרך אפליקציות היכרויות בלי לצאת מהבית בכלל. כלומר, היכולת שלנו להכיר אנשים טובים היא גדולה מאי פעם. את אליור הכרתי דרך הרשתות. אותך הכרתי דרך הרשתות. את יוראי פה שמקליט הכרתי דרך הרשתות. אנשים מכירים את מי שהיא צילמה דרך הרשתות. בדיוק. עסקים פה פורצים וגדלים, ויכול להיות שהמוכר דגים שצילמת, יכול להיות עכשיו הוא יכול לפרנס יותר בכיף את הילדים שלו בזכות הרשתות ובזכות התוכן שיצרת. אז איך בכל הקסם הזה של רשתות וכל הטוב שזה הביא לעולם, איך את אומרת שזה עושה אנשים יותר אומללים? אני לא אמרתי, תשמע, זה סכין דו צדדית. יש בה המון פלוסים והמון מינוסים. וצריך לדעת איך להשתמש בזה, וזה לא פשוט. כי שוב, יש אנשים בסיליקון ואלי בקליפורניה, שהם אנשים הכי גאוניים, שכל מה שהם רוצים זה שאתה לא תצא מהטלפון, שאתה תהיה מכור, שהמוח שלך ייחלש ותהיה מכור לדופמין של זה, וזה לא מעניין אותם אם תסבול אחר כך מחרדה ודיכאון. שוב, יש בזה המון המון יתרונות, כן, המון דברים נפלאים קורים. יש את יובל נוח הררי, אתם חייבים להכיר אותו ולהקשיב לו. הוא מדבר על זה כ-technological disruption, הוא מדבר על העידן הזה שהיום הטכנולוגיה יכולה לתת פתרונות עצומים. זאת אומרת, אפשר עם ה-AI לקדם את הרפואה, אבל שוב, ה-AI הזה גם יכול להרוס את האנושות. אז הרשתות החברתיות, כן, אנשים מכירים פוגשים, וזה מעשיר את החיים שלנו, אבל בו זמנית זה גם יכול להביא אותנו למקומות מאוד אפלים, וצריך להכיר בזה ולדעת איך ללחם, וזה לא מלחמה קלה. ואני אומרת את זה כמישהו שעושה מדיטציה, אני גם מוצא את עצמי כמוך, פשוט קשה לי, אני ממש הטלפון קורא לי כל הזמן, וזאת מלחמה, פשוט מלחמה עם הרשע. יש בזה משהו מאוד ממש מפחיד ורשע, אני מצטערת, הם אנשים רשעים שם בסיליקון ואלי. שמע, אפשר לקרוא לזה בכותרת, הפרק שטיק טוק ואינסטגרם לא רוצים שתשמעו. אני אגיד לך, אנשים בסיליקון ואלי לא נותנים לילדים שלהם לראות יוטיוב ולא את רשתות אחרות, רק תדעו את זה. הם לא נותנים לילדים שלהם, כי הם יודעים מה הם עושים. איזה מפלצת הם יוצרים. כן, אבל את קורא לזה מפלצת, ומילים כבדות. ובסוף, הדבר הזה תגמל, תראה, את יכולה לקרוא לזה יקום, את יכולה לקרוא לזה טיק טוק, whatever. הדבר הזה באיזשהו מקום מתגמל אותך היום, ונותן לך להגיע, ונותן לך להפיץ את הטוב שבך, נכון? את זה אי אפשר לקחת ממך. אז באיזשהו מקום אנחנו גם חייבים להם תודה. נכון, אבל אי אפשר להתעלם מהחלק השני. תדבר, לך תדבר עם בני נוער, תראה באיזה מצב הם. זאת אומרת, ומה אני אומרת? אל תזרקו, עכשיו אנחנו בבני ברק. לא אומרת עכשיו תיקחו פטיש ותשברו את האייפון. אני לא אמרתי את זה. אני רק אומרת... חושב שזה הפתרון הכי יעיל, אגב, הם פשוט קוטים את הבלגן וביי. הרבנים אומרים, קחו את האייפון, יצר הרע, ותקטשו את האייפון ותזרקו את הלפח. אני לא אומרת את זה. אני רק אומרת... זה נתן לנו המון, זה נותן לנו המון. תראו, אנחנו פה עכשיו עושים פודקאסט, אנשים יראו את זה, הכל דרך הרשתות, לא בטלוויזיה. הרשתות האלה נפלאות. רק אני אומרת, תיקחו את ה-10 דקות ביום, את ה-20 דקות ביום, תחזקו את המוח שלא טיפלו בחור שזה יכול להיות. תנצלו את זה, תלמדו, מה שאת אומרת... תלמדו איך לנצח את המערכת. זאת אומרת, הם רוצים שתפסידו, שאתם רק תהיו מכורים. לא, תשתמשו ברשתות הנפלאות האלה שנותנות לי ולך להביע את עצמנו ולהתחבר עם אנשים, אבל גם תלדו לחזק את המוח כדי שלא תיפלו לצד האפל של זה. זה כל מה שאני אומרת. ובאיזה גיל לדעתך נכון להתחיל עם כל העניין של מדיטציה? באמת כל אחד בכל גיל יכול עכשיו, ילדה בתיכון עכשיו ששומעת אותנו, ילד בחטיבה? כן, ילדה בתיכון יכולה לחזור הביתה, לשבת בחדר שלה, בחושך, לעצום עיניים, לעשות כמה נשימות חזקות, ואז להתרכז בנשימה, באוויר שנכנס ויוצא 10 דקות. זה יעזור לה לחדד את המוח, ואז היא יכולה להיות בטלפון שלה, וזה שהיא חדדה את המוח 10 דקות, יעזור לה יותר טוב להתמודד עם ההשפעות הלא טובות של הטלפון. מדהים. זה אומר שמדיטציה עוזרת לך לנצח את החיים? באיזשהו מקום, כן. ואת המשברים ואת הקשיים. אם זה ורוד כמו שהיא מתארת, אני לא יודע, אני עוד לא ניסיתי יום בחיי, אבל אני שומע הרבה פודקאסטים, לא רק את שלנו, וכולם... בזדות זרים, אני... אני לחלוטין, אני צריך לעשות ריגול עסקי, אתה יודע.
לא, ובאמת... יופי, אתה לא מפולטר גם. יש לי גם המון חברים מהעולם של הפודקאסטים ככה, באמת שהכרנו דרך כל הכניסה, ובאמת בכולם אומרים את זה, ואנשים הכי גדולים שעשו אקזיטים מטורפים, אומרים, מדיטציה, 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 אני מבין לאט לאט כמה הקשר בין הצלחה לסו-קולד רוחניקיות הזאת, זה משהו שהוא כמעט בלתי נפרד, כלומר זה אנשים שלמדו לנצח את, את המערכות הגדולות והיקרות שעובדות כדי לתפוס לנו את המיינד. זה, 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 זה פסיכי. זה לא רוחניקיות, זה מוח חזק. מוח חזק זה מוח שיכול להתרכז לאורך זמן. מוח חלש זה מוח שלא יכול להתרכז, וזה מוח חולה. מוח חולה נופל לחרדות ודיכאונות. מוח חזק יכול לחשוב על רעיונות, לנצח את החיים, לעשות עסקים וכו' וכו'. זה כל מה שזה. כן, זה, אבל... זה אבל, פשוט, הבנת? זה מוח חזק. אבל רינה, במהלך חלק. החיים, mm-hmm. כאיש עסקים, שבאמת עושה עסקים, mm-hmm. גם אני מאוד מחובר לעולם הרוח, עולם, כאילו, מוח חזק והכל, ולחשוב חיובי וניאוש, ואני פשוט מאוד מתחבר יותר לפן הדתי, mm-hmm. בין אם זה שמירת שבת והתבדדות, ואני יכול להגיד לך שאני לא יודע אם יש אדם בכל הטיימליין בחיים, בכל הדבר הזה שנקרא מרוץ החיים, אין לו את רגעי השבירה, אין לו את הדאונים, כאילו, אני רק רוצה לחדד את מה שאמרת, יכול להיות תקני אותי אם אני טועה, שהמוח החולה הוא אחד שכל הזמן מרגיש את אותן תחושות, את הבדידות ואת המחשבות ואת התסכולים ואת הזה, כי בסוף לדעתי כל אדם חווה את התחושות האלה. ברור, אני לא אמרתי שלא. מוח חזק ומוח חולה, שניהם חווים את אותם דברים בחיים, שזה עצבות, בדידות, כישלון ולהישבר. ההבדל בין מוח חולה חלש לבין מוח חזק ובריא, זה שהמוח החזק יכול להתמודד עם הכישלון ועם העצבות ועם הדברים הקשים יותר, בצורה יותר מוצלחת ויותר קלה. המוח חלש פשוט נופל פל אל תוך עצמו, בזמן שהמוח החזק יכול להתבונן בזה, לעבור את הכאב, את הכישלון, את כל הדברים הקשים, ולא ליפול מתחת למים. כן, אני לגמרי מחזק ומסכים עם מה שאמרת. הגיוני? הגיוני מאוד. אני רוצה רגע לחזור ל... לשאלה על ביבי. לא, לא, ביבי יגיע, אבל דווקא... מה מעניין ביבי? אני לא יודע אם שמים לב. אני אוהב לתת ליואב להיות ילד בחנות ממתקים. אני לא יודע אם שמים לב, אבל אני ביג פן. ובתור ביג פן, אני רואה את הקטעים שאת מעלה. Mm-hmm. יש שם הרבה אנשים שהם מפורסמים, יוצאי ריאליטי, ראיתי עכשיו תליה עובדיה, ראיתי עכשיו כל מיני חבר'ה שהם בכל מיני... כוכבי פודקאסט. השקות, כוכבי פודקאסט, מצליחים. כן, כמובן. וראיתי גם חבר'ה זרוקים על המדרכות, כולם קעקועים, שערות... דווקא ראיתי שהם הכי ויראלים. כן, כן, כן. אבל את באמת פוגשת אנשים מכל קצוות החברה. כלומר, אלה שהעתיד שלהם כביכול הכי נוצץ, או שההווה שלהם הכי נוצץ, ואלה שהם אולי באיזשהו מקום אנשי השוליים שאף אחד לא רואה אותם. כן. מתוך כל האנשים האלה שאת שואלת אותם. אבל איזה יופי זה, נכון שזה יפה? זה מקסים, כי את באמת יכולה... עכשיו שאתה אומר את זה, היא פוגשת את כל הקשת. כי כולנו שווים, אני רואה, אז ראיינתי עם את ביבי, ואחר כך מחר מישהו הומלס ברחוב, נו, אז מה? איזה כיף, כולנו שווים, אני רוצה להסתמבין. ושניהם מקבלים את אותו סך צפיות, שזה פסיכי. זה פסיכי לגמרי, וזה דווקא... מעניין אותי לשאול, מתוך כל האנשים האלה שפגשת, איזה סוג אנשים, או אפילו אם יש מישהו ספציפי שהכי ריגש אותך, שאחרי שהוא דיבר, אמרת לעצמך, וואלה, סחטן עליי, איזה כיף שיצא לי להיות במקום הזה. חמישה דרקונים לשאלה הזאת. ממש ככה. איך אני שמחה שיצא לי לשאול אותו, את הבן אדם הספציפי ברגע הספציפי? וואו, יש כל כך הרבה סרטונים שבמש אהבתי ורגשו אותי. לא, אבל מה הפייבוריט? זה מסקרן גם אותי. הפייבוריט שלי? וואו. יש לי מלא, אני כבר לא זוכרת, היה הראשונים שלי, זאת אומרת, היה לי אחד, מה אתה עושה בחיים, אני שליח וולט, מה החלום שלך להיות טייס? אני ממש אהבתי אותו. הוא ריגש אותו, היה כזה חמוד זה ותמים. כל כך, כן, זה כל כך תמים. כן, אני אוהבת דברים פה, כאלה. יש פה, אתה יודע, דול לשוני, זה... וכל מיני ילד אחד שאמרתי לו, מה אתה עושה בחיים? אני אוהב לחרפן אנשים. דברים כאלה הכי פשוטים, הכי תמימים, זה מה שאני אוהב. לחרפן אנשים. כולנו אוהבים. יש מישהו שברגע שסיימתי אותו את הסשן הזה, הוא כאילו, הוא, לא יודע, הוא פתאום חשב על משמעות החיים, או התייעץ איתך על משהו, או פתאום, כאילו, לא. הפלת לאנשים קצת? אולי לפעמים אנשים כותבים לי, בגלל איך התחלתי לחשוב על החלום, אבל אני פשוט, כשאני עושה את הסשנים שלי, אני יוצאת לשוק, אני יוצאת ל-whatever, ואני עוברת, טה-טה-טה, אני עוברת בן אדם, בן אדם, אני פשוט, מה החלום שלך, מה זה? אוקיי, ביי. נקסט, מה אתה עושה, מה החלום שלך? אני עוברת, אני לא מכירה את האנשים, לא, זאת אומרת, זה ממש 10 שניות וביי. וואו. אז זה ממש כזה. כי אין לי הרבה זמן, צריכה לחזור הביתה, לנקות, לבשל.
כן, ממש. והיום אנשים באים ומבקשים איך, תעשי לי, תעשי לי, תעשי לי. עכשיו טיפה יותר מזהים. זאת את מהטיקטוק, זאת את מהטיקטוק, כן, כן, אני רוצה, ילדים יותר. זאת את, זאת את, תעשי לי, תעשי לי. אמרתי, רק אל תגיד כדורגל, שהחלון שלך זה כדורגל. אבל... למה? כי זה אותו חלום, כל ילדים רוצים כדורגל. איך את מסבירה את זה? לא יודעת, שיגו אותי, כדורגל, כדורגל. לא, בסיליקון ואלי, דווקא מעניין אותי, דווקא מעניין אותי, למה כל הילדים רוצים כדורגל? כי הם רואים את ההייפ, הם רואים את מה שעושים למסי, לרונלדו, להיות כוכבי על, כן? זה הקטע שאנשים לא יודעים מה הם רוצים ומי הם, הם כל כך מושפעים מהמדיה ומה שקורה, שהם לא מחוברים לעצמם, אז הם אומרים כולם אותו דבר. אתה מבין איזה עצוב זה? לגמרי. כן. זה מטורף, אני... אם אקבל את זה לעולם שלי, אני, מה זה מחזק את מה שאמרת מקודם, אני רגע רוצה לשים על זה את הנקודה. כי אני מלמד פיננסים, יש לי הכשרות, התנהלות כלכלית, ייעוץ כלכלי, ייעוץ השקעות וכולי, ואני עשיתי שיפטינג בתקופה האחרונה, בעסק שלי, והכנסתי יותר עניין מנטלי. לאט, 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 ופתאום ראיתי שזה תופס הרבה יותר תאוצה. ברור. כאילו, הפעולות הטכניות... הן הרבה יותר פשוטות ממה ש... כאילו, זה הכי obvious, לעשות את הפעולות הפשוטות. להכניס, להוציא, לחשב, להבין, להיות זה. הפן המנטלי הוא המון אנשים, מה זה המון? רוב האנשים נופלים בפן המנטלי בחיים שלהם. כאילו, הפן המנטלי שם, הברגים מאוד מאוד חלשים. אגב, גם אני לקחתי את זה לעצמי, ולקחתי לעצמי מאמן מנטלי באופן צמוד, על מנת גם לתת את ה-added value הזה, לתת את הערך המוסף הזה בכל ההכשרות שלי. כן. ומשם הגיעו אנשים, קודם כל, שפרקו את הנפש שלהם בתוך הסדנה, והוציאו את הבטן החוצה, וזה מדהים. אז מי שמאזין או מאזינה כרגע לפודקאסט, אני לגמרי מזדהה ומחזק את מה שאת אומרת. אדם שרוצה באמת להצליח בעסק, בקריירה, בזוגיות, בבין אישי, בכישורים החברתיים שלו, ב-whatever, באמת, הפן המנטלי הוא לא, אני חושב שהוא הרבה יותר חשוב מהפן הטכני. זה לא פן מנטלי, אני חדד את מה שאתה אומר, אני מסכימה איתך לגמרי. יש תיאוריה שאומרת, be, do, have. זאת אומרת, מה שיש לך בחיים, זה התוצאה של מה שעשית, אבל יותר התוצאה של מי שאתה, be, מה הבינג שלך, איך אתה מרגיש. זאת אומרת, אתה רוצה להיות מנהיג, תרגיש מנהיג, תפעל כמנהיג, יהיו לך תוצאות של מנהיג. אתה מרגיש אפס, אתה תעשה פעולות כמו אפס, יהיה לך אפס בבנק. אז, קוראים לזה be, do, have, קוראים לזה אפקט הפרפור. פער, אבל יותר מזה, אתה יכול ללמד את הבן אדם את כל הפעולות הנכונות, זה לא יעבוד. זה לא יעבוד. ואני אלך לטיפה למקום טיפה יותר עמוק, מבחינה פסיכולוגית. רוב האנשים שאם תעבוד איתם, בתחום שלך, שאתה רוצה באמת לעזור להם להצליח בצורה, באופן פיננסי, אומרים, למה רוב האנשים לא מצליחים ולא עשירים? ואני אקח את זה למקום הכי הכי עמוק, הם מרגישים לא ראויים, אוקיי? אז כן, צריך לעבוד איתם על הפן המנטלי, לחשוב חיובי, טטטטטטט, אני מסכימה, ויותר מזה, הפן הרגשי. רובנו לא מרגישים ראויים להצליח, שיהיה לנו הרבה כסף, שנגיע לכל הדברים האלה, כי ככה תוכנתנו, ככה גידלו אותנו. כן, כן, אני... גידלו אותנו במערכות, דרך הדת, דרך בתי הספר, דרך המחנכים, שלא נרגיש ראויים. למה? כדי שיוכלו לשלוט בנו, שנהיה עובדים ועבדים טובים. אז עכשיו בנימה אופטימית זו. אני יכול להגיד לך שמה שאמרת פה, אני הבנתי את זה, אני אגיד לך למה אני מסכים, כי אני התחלתי להוציא אנשים מהסמינרים ומההכשרות שלי עם חוברת עבודה. כל החוברת עבודה בנויה מ-40 דפים של שאלות פתוחות, אין אף אחד שאלה אמריקאית, עם השאלות שאם בן אדם באמת יעשה את השאלון עם עצמו, אני נותן להם כאילו הנחיות בלי טלפון, עם עצמכם, לא לשתף את אף אחד שאתם עושים את השאלון, שאלות עומק מטורפות, שנוגעות בפן הכלכלי, אבל הם ברמה, כאילו אל מי אתה מרגיש היום שאתה צריך להוכיח שיש לך כסף, שאלות מאוד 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 עמוקות, ומה הייתה ההצעה האחרונה שלך, למה עשית אותה, ואיפה אתה מרגיש את זה היום, ומה, דברים מאוד מאוד עמוקים, לאט לאט זה בהדרגה, ושם באמת קורה ניסים ונפלאות, שם באמת בן אדם קבל כאילו את המודעות, אבל תשים לב, את כל השאלות וכל החוברת שלך, תשים לב שתמיד זה צריך להוביל אותם למקום שהם מרגישים ראויים להצלחה. זה יכול להיות דרך כמה דפים של לא תדין חשבות לחברים, או למה אני מפחד להיכשל, אבל הכל, הכל, הכל חוזר לאנשים הגדולים אמרו את זה, יש את בן אדם שקוראים לו ריאנדי גייג', הוא עובד עם אנשים, הוא מיליונר, והוא רוצה לעזור לאנשים גם להיות מיליונרים, הוא אמר, זה תמיד מגיע לנקודה שאנשים לא מרגישים ראויים להצלחה. נקודה. למה? אתה יודע למה? כי לא קיבלנו מספיק אהבה כילדים. לא כי הורים שלי לא אהבו אותנו.
לא, הם אהבו אותנו. הם לא ידעו איך לאהוב אותנו. זאת אומרת לבטא את זה. לא, לא קשור. שאנחנו, שהורי אומר לילד שלו, לך תמצא עבודה כזאת וכזאת, הוא לא רואה את הילד. הילד מרגיש באותו רגע לא אהוב ולא ראוי. נקודה. ההורי רוצה טוב בשבילו. רוצה שיהיה לו את העבודה בטוחה, הוא רוצה רק טוב. גם ההורי ירש את זה מההורים שלו, שירשו מ... בדיוק, וזה ככה עובר דור לדור לדור לדור. ומי מצליח? הילדים האלה שההורי רואה אותו איכשהו, או אתה רוצה לצייר חמוד? כן, לך לצייר על הקיר, ולך... החבר'ה האלה, אתה מבין? רוב האנשים, רוב ההורים לא ראו את הילדים שלהם, הילדים האלה גדלו לא להכיר את עצמם, לא להרגיש ראויים, ואז הם צריכים להתמודד עם החוברת שלך. באים לחוברת. אני רוצה לתת לך את החוברת, שאני אשלח לך את החוברת. אתה נותן לך את הספר, אתה נותן את החוברת. אני רוצה את החוות דעת שלך על החוברת. אני רוצה רגע לפנות פה, לדבר פה באמת על אסף וטלי ונור, ובאמת יש לנו פה... הכי מרגשים שיצא לי. ושהכי מדברים לכולם, כי לכולם יש חלום וכולם עושים משהו בחיים, או חולמים לעשות משהו בחיים. אני רוצה לדבר לאנשים האלה שעכשיו שמעו אותך ואומרים, וואלה, אני באמת לא מרגיש ראוי, לא מרגישה ראויה כל החיים שלי. אבל זה לא plug and play, זה לא משהו שאני יכול לבוא ולהגיד, יור, נכון, עד עכשיו לא הרגשתי ראוי, עכשיו אני פשוט ארגיש ראוי. מדר פאקר, נכנס למכולת, אני ראוי. תקשיבי, אני כל החיים שלי, היה לי חלום לעשות מלא כסף. לעשות מלא כסף, להיות מיליונר, עזבי מלא כסף, להיות מיליונר. אני כבר כמה שנים מיליונר, ולא בהכרח טוב לי יותר. ואז עכשיו אתה מפילה לי הסימונים, וואלה! זה כי אתה לא מולטי מיליונר. יכול להיות. לא, כי גם כשאני אהיה מולטי, הג'וק של הלא ראוי תמיד נמצא פה, והוא כל כך גדול שהוא משתלט. אתה ניסית להיות מיליונר כי אתה הרגשת לא ראוי. וחשבתי שזה מה שירפא את הדבר הזה. ועכשיו תגידי לי ולאמל ולתדסה. יוסי ודני ונועה. ולכולם פה שבבית וכל המשפחה הגדולה של עפים על החיים. איך מוציאים את הג'וק הזה של הלא ראוי? כי זה מאוד קשה, ולא נראה לי שהמציאו ניתוח לדבר הזה. כן, זאת עבודה של כל החיים קודם כל, וכנראה שלא נצליח בה, אבל אפשר לנסות. ודרך אחת לנסות... דרך אחת לנסות זה שוב, אנחנו לא מרגישים רואים כי לא ראו אותנו, אז מה זה אומר? אנחנו צריכים שיראו אותנו. אפשר ללכת לפסיכולוג, מה הפסיכולוג עושה? רואה אותנו. בדיוק. מקבל 350 שקל לשעה כדי לראות אותנו. אם אתם רוצים בחינם, ולא בא לכם להוציא 350 שקל, תעשו מדיטציה. אני לא רוצה להגיד לך כמה שלי לוקח. המאמן המנטלי שלי, אם הוא ישמע את זה עכשיו, או, 350 שקל. 350 על וואי, וואו. חד משמעית. אז מה שיפה במדיטציה, שזה בחינם. מה שקורה במדיטציה, אנחנו מתבוננים בעצמנו, ובכך מרפים את עצמנו, מתבוננים בעצמנו, רואים את עצמנו. זאת אומרת, את האהבה שלא קיבלנו, שכל כך רצינו, ובגלל זה אנחנו רוצים להיות מיליונרים ולהצליח וללכת על ה... ואז אנחנו מגיעים לשם, וזה עדיין לא מרגיש זה. אם רק נראה את עצמנו, זאת אומרת, בסוף, all we need is love. כל מה שאנחנו רוצים זה אהבה. מה זה אהבה אמיתית? אהבה אמיתית זה... אהבה אמיתית זה שההורה רואה את הילד בשביל מה שהוא באמת, ולא מה שהוא רוצה שהוא יהיה, זאת אהבה אמיתית. רוב ההורים אוהבים את הילדים שלהם, לא יודעים איך לאהוב אותם בצורה נכונה. אז אהבה זה כל מה שאנחנו צריכים, שזה אומר שנראה את עצמנו, שנראה את האחרים, זאת אהבה. אבל רגע, את מדברת פה, אהבה אמיתית זה כשההורה באמת רואה את הילד, אבל אם לילד לא התמזל מזלו, ולא היה לו הורה שראה אותו, איך הוא מצליח לחולל את האהבה העצמית הזאת? איך אני יכול עכשיו, בלי למצוא מישהו שאוהב אותי מבחוץ, עכשיו נתקעתי על איבודך. אמרתי לך, תעלה את היחד, מדיטציה. מדיטציה, אתה צריך להתבונן בעצמך, אבל זה ייקח שנים, ואתה תסבול רוב החיים. וואו, זה היה אופטימי. אבל רגע, לא, אני פילטרים ואני לא את זה. כן, לגמרי, את לא מוכרת חלומות, זה מדהים. אבל רגע, יש לי שאלה. גם כשאני עושה היום מדיטציה, והנה, אני קיבלתי את האתגר, אני גם מבטיח להתקן. אוקיי. במידה ותרצי. עדיין, אני לא חושב, כאילו זה לא יכול לבוא במקביל למאמן שצמוד אליך, למדריך, למורה רוחני, לפסיכולוג, whatever, שיכול לקצר גם את הדרך? ברור, ואתה יודע מה המאמן עושה? כי אני חסר סבלנות, מאוד. אתה יודע מה המאמן עושה? הוא רואה אותך. אז אם אני אעשה גם מדיטציה וגם תוך כדי מאמן. כן, כן. אתם יודעים, ילדים יש Big Brother program באמריקה, ילדים שאבא הלך ובתים לא טובים, מה הם עושים? לא Big Brother שאנחנו מכירים של האח הגדול. הם מביאים לו אח גדול שיראה אותו, שיהיה איתו. זאת אומרת, זה כל כך חשוב. אז בקיצור, כן, מאמן איתך, תומך בך. חזרת אותי אחורה בערך 15 שנה עכשיו. אני לא יודע אם את מכירה את הסיפור שלי, אבל גם אני, כאילו, באתי ממקום שאין בו כסף, עם קשיים בריאותיים, ובדיוק היום לקחתי את אמא שלי לבדיקות, ברוך השם,
והיה, עד היום יש לי את אחי הגדול, והוא ממש נכנס המון פעמים. אז אתה מכיר את זה. הוא ממש המון פעמים נכנס כדמות אב. נכון. בין אם זה ללמד אותי לסדר את החדר ברמה הזאת, כי אבא היה צריך לעבוד להביא טיפה יותר כסף הביתה, אז הוא ממש לימד אותי איך לסדר את החדר, איך לסדר את הארון בגדים, ושם הרגשתי לי תענוגות עולם. הייתי מתבאס שהוא הולך מהבית פתאום, כאילו ממש מרגיש עצבות. זה כל כך חשוב, ואני רוצה להגיד משהו על הסרטונים ששמתי לב אליו, שאני מראיינת אנשים, אתה יודע למה הם מסכימים? כי הם כל כך כמהים לזה שיראו אותם. יש מצלמה, פתאום רואים אותם, הם מקבלים את זה, ואתה רואה כמה שזה, שהם צמאים לזה, הם צמאים לזה שיראו. כולנו רוצים שיראו אותנו, שיראו אותנו בשביל מי שאנחנו. ושאני אומרת, מה החלום שלך? בן אדם פתאום מרגיש שוואו, רואים אותי, אכפת, אתה מבין? זה כל כך עוצמתי, וזה כל כך... ולזה המון המון, המון אנשים מסכימים. כן, כן, כי אנשים כמהים לזה שיראו אותם. זה גם פורמט ש... הוא תקף ותופס לכל אדם, לכל מי שאי פעם תתני לו את המיקרופון. הוא לא צריך, זה לא The Voice, הוא לא צריך לדעת לשיר. הוא לא צריך להוכיח כלום. הוא לא, זה לא הקרישים שהוא צריך למכור איזה סטארט-אפ, הוא פשוט צריך להיות עצמו. להגיד מה הוא עושה בחיים ומה החלום שלו, וזה משהו שהוא כל כך נמצא שם כבר, ואת רק מעצימה את הדבר שכבר נמצא באנשים ורק חיכה לצאת, ובעיניי זה הקסם וזאת הגדולה של הפורמט הזה. אני חושב שיש לך זכות ענקית להשאיר אנשים בחשיבה מטורפת מיד אחרי שאת הולכת. אני לא יודע אם את מרגישה את זה. אבל אם עכשיו בן אדם היה תופס אותי והייתי אדם שחי חיים די נורמטיביים, כן? בלי up and down, עסקים, זה פה, שם, מיליון ואחד דברים על הראש. שוב, כל אדם ו... העיסוקים שלו. אם היית עושה לי סשן כזה, ויכול להיות שגם היום היית עושה לי סשן כזה, אבל הייתי נשאר לחשיבה מאוד מאוד עמוקה לאורך הרבה מאוד זמן. אני חושב שאת מפתחת לאנשים את התודעה ב-10 שניות שאת נכנסת להם בתור אבן דרך בחיים. שליחות ענקית. עד שהם רואים את הבא שפותח רולאפ. עד שהם רואים את עצמם בטיקטוק. זה מה שאני רוצה, זאת השליחות שלי. באמת אני רוצה להתחבר ללב ולנשמה של אנשים שיאמינו בעצמם ושירגישו ראויים לעשות את מה שהם אוהבים, כי החיים האלה קצרים, כל הדבר הזה ייגמר, ואין דבר יותר עצוב מאשר להגיע לגיל 80 ולהבין שאיבדת את עצמך בדרך, כי ויתרת על החלומות שלך, על מי שאתה. זו טרגדיה לא קטנה, ואם תלך לבית אבות, אנשים יגידו, אתה שואל אותם, מה החרטה שלך? חבל שלא עשיתי את זה, חבל שלא התחתנתי עם ההיא, חבל שעשיתי את מה שאמרו לי לעשות ולא מה שאני רציתי לעשות. כל מה שאני אומרת, חבר'ה, החיים האלה קצרים, בואו נעשה את מה שאנחנו באים לעשות, בואו נלך עם הלב שלנו. החלום זה לא חשוב, מה שחשוב שהחלום מחבר אותנו ללב שלנו, והלב שלנו זה הדבר היחידי שמחבר אותנו לעצמנו, ועם עצמנו רק אנחנו נעזוב את העולם הזה. לא עם הנכסים, לא החברים, לא אף אחד. אנחנו עוזבים רק עם עצמנו. ואם נעזוב בלי עצמנו, אוי ובוי לנו. יש מישהו שביקש... אמן. אמן. יש מישהו שביקש ממך להוריד את התוכן? אחרי שאלת? גם אותי זה עניין, גם אני רציתי לשאול. כן, כמה, כן, ממש. מאיזה טעמים? טעמים שהתגובות לא נעימות ו... כל מיני דברים כאלה, תגובות לא נעים. את יכולה להפוך בן אדם לוויראלי בלילה. כן, אני לא ידעתי שזה ככה יגר, לא הבנתי, לא ידעתי שזה יגיע ל-100,000 סיות, תורידי את זה מיד, ממש בצורה כזאת. וזה בעיה, כי זה פוגע באלגוריתם כשמורידים סרטון בטיקטוק. כן. אז מה את עושה, את מורידה? ברור, אני מכבדת את הבן אדם. מה אכפת לי יותר, הבן אדם או הטיקטוק שלי? בוודאי. לא עדיף לשאול רגע לפני? זה בסדר שאני מצלמת ומה... אני לא, אחרי שהם אומרים שזה בסדר, הם מתחרטים. ברור, אבל הם לא מבינים בכלל עד כמה, כאילו, הפוטנציאל ויראליות שלהם. זה הקטע. בדיוק, הם לא רואים את הגים, אני חוזר לזה, הגים, הם לא רואו את המוח שלהם מקבל פתאום ארור, בום. מה, זה יכול להגיע ל-200,000 ראו אותי. כן, עכשיו תחשוב כמה מחשבות עולות להם בראש, כי בטח המשפחה ראו את זה, החברים, המעגל הקרוב, פתאום אנשים יודעים עליי דברים, פתאום, משתי שאלות, זה הכי פשוט שיש. מטורף לגמרי, מטורף לגמרי. מה רוצה לשאול על ביבי? לא הבנתי. אז רגע, נחכה עם ביבי לסיום. אני רק רוצה להגיד קודם כל סתם משהו שלא נאמר פה. שאת אותי תמסקרן, מה? שאת לא רק גורמת לאנשים שאת פוגשת ואומרים מה החלום שלהם, להתחיל לחשוב, וואו, רגע, ראו אותי ושאלו אותי מה החלום שלי. את גורמת למיליונים בבית לחשוב מה הם יגידו כשאת תפני אליהם. כלומר, המון אנשים... חושבים עכשיו מה הם עושים בחיים ומה החלום שלהם, בלי שנתת להם את המיקרופון, בלי שהם זכו לפגוש אותך, אז בכלל, אז אני פשוט שפוע לא ידעתי את זה, עד שראיתי את התגובות, אני מפחד לפגוש אותה, אני כבר לא הולך לשוק בגללה, מה אני אגיד שהיא תפגוש אותי, ואמרתי, וואו, אנשים באמת, כאילו, כן. הנה, את פשוט מגיעה לשוק וניגשת, דופקת להם על הכתף וישר שואלת, כאילו. לא, אני פשוט באה עם המיקרופון, אני אומרת, אפשר לשאול מה החלום שלך? פשוט פונה לי. מדהים, כאילו, so simple, אחי. איזה כיף, זה כיף. תביני
שכל מדינת ישראל מכירה אותך, מהפעולות הכי, אמנם פשוטות, בפן הטכני. אבל תשמע, זה לא סתם. אני כאן הייתי, עבדתי במחירות המון שנים, אני יודעת לעשות 300 טלפונים ולקבל טריקות וכללות. אז תשמע, אני עושה את זה כאילו פשוט, אבל זה לא כזה פשוט לפנות לכולם. זה מה שאמרתי, הפעולה הטכנית עברת כל כך הרבה כברת דרך מדהימה. בדיוק, עברתי כל כך הרבה בחיים, שבשבילי עכשיו ללכת ולפנות לאנשים בשוק, זה כבר קטן עליי, כי כבר עבדתי במחירות שנים, ונסעתי לעוד ונסעתי להיות שחקנית בוליווד, ונסעתי לפה ולשם, ועשיתי כל כך הרבה דברים, שזה פתאום כבר אני, זאת אומרת, זה נראה לי הכי פשוט, למישהו אחר פתאום יהיה קשה לגשת לאנשים, יפחד, ירגיש לו בנוח, לא ילך בביטחון ויגידו לו לא, אז תשמע, זה הכל מתחבר בסוף, זאת אומרת, איך קוראים לזה שהמציא את אפל שמת? סטיב ג'ובס? סטיב ג'ובס. כן, סטיב ג'ובס אומר, כל מה שתעברו בחיים, זה בסוף יהיה כמו נקודות שמתחברות, ואתם תבינו למה עברתם את כל מה שעברתם, ואני לאט לאט, ככל שאני טיפה אולי מתקרבת למה שאני צריכה לעשות, אני מבינה למה עברתי את זה ואת זה, ואיך העבודה הזאת הכינה אותי לזה, ואיך בגלל ש... איך הכל מדויק. כן, הכל, הכל, הכל ממש מדויק, כל הנקודות מתחברות, וזה קסם, זה הקסם של החיים. ממש כמו הסיפור שאנחנו תמיד מספרים, שאני הייתי גמור אחרי פרידה, היה לי משעמם, פתאום אתה פגשת אותי פה במשרדים, ואז התחלנו לדבר, ואני הייתי במוד של יאללה, נו, רוצה לעשות פודקאסט המשוגע הזה, נגיד לו כן, מה כבר יכול לקרות, והנה תראו מה קורה. הכל זה תשתית לדבר הגדול הבא שנכנס לחיים שלנו. יאללה, לסט קוויש, אני רוצה לשמוע את השאלה על בנג'מין. אז איך מגיעים לראיין את ביבי? וואו, אז יש את, איך קוראים לו יובל אברמוביץ', שאומרתי צעקו את החלום שלכם? לגמרי. ופשוט צעקתי את החלום שלי, ושאלו אותי מה, הלכתי לצינור, מה באמת עכשיו היית רוצה לעשות? אמרתי, לראיין את ביבי. ואז פגשתי את XYZ, מה את רוצה לעשות? לראיין את ביבי. פשוט צעקתי את החלום שלי, זאת אומרת, אמרתי אותו, ומה שקורה שאנחנו בעצם שולחים את הבקשה שלנו החוץ על היקום, אז יש כוחות שפשוט מתאגדים, ואיך שאומרים, יש את הספר הלחמאי, The Alchemist, הלחמאי, שאומרים שאתה רוצה משהו עם כל הלב, זה מרגיש כאילו כל ה-universe conspires to help you, כל היקום בא לעזור לך, וזה ממש ככה. אז כן, זה נראה בפועל, כאילו, כן, פגשתי את זה, נתן לי מספר הזה וזה, אבל זה פשוט מרגיש כמו שאתה רוצה משהו בתמימות, ובאמת, הכוחות של היקום באים לעזור לך, וזה מה שקרה. אז מישהו נתן לי את הטלפון, והתקשרתי ותיאמתי ובאתי. שזה מדהים, אבל אני רואה גם הרבה קולות ברשתות החברתיות שאומרים, אל תספרו לאף אחד על החלומות שלכם, כי אנשים ינסו להוריד אתכם בדרך. אז זה נורא מבלבל. כן לצעוק את החלומות, או לשמור אותם לעצמנו? כן. אז בהתחלה, שהחלום, זה כמו אישה בהיריון, בהתחלה, צריך לשמור על זה בשקט. אז שזה טיפה מתגבש ואתה כבר צריך את העזרה, אז אתה מתחיל לצעוק. אז לחכות כמה חודשים, כמו 3 חודשים, ואז אספר לכולם, אני בהיריון. שורים בטן. לא בהתחלה. אז זהו, יש לזה את הדקויות של זה, צריך להבין את הדקויות, וכמובן, אם אתם בסביבה לא תומכת, להיזהר עוד יותר. מדהים. יש לי שתי שאלות קצרות. אז אחד, למה דווקא ביבי, כאילו, הוא הביג דרים, החלום הגדול? למה? זה פשוט מין כזה, אתה יודע, מין סי כזה, זה ראש הממשלה, לא רק שהוא ראש הממשלה, הוא בן אדם עוצמתי, קריזמטי, הוא מייצג איזשהו למישהו כמוני, מין סי כזה בעשייה שלי, בוא נגיד. ולא, כתבו לי בתגובות, ראיינה את זה ואת זה, מתי כבר תראייני את ביבי? בטח כבר תראיין את ביבי. ואמרתי, כן, בקרוב, ואמרתי, אין מצב שנראיין ביבי, זה לא אפשרי, איך אני בכלל אגיע לב, זה לא אפשרי, אבל תמיד כתבתי, כן, בקרוב אני ראיין את ביבי. אמרתי, זה לא אפשרי. ואז, כשאתה עושה את הסוויץ' ואתה אומר, זה כן אפשרי, פתאום מתחילים... אני חושב שביבי היה יותר צריך את זה באותו... ועוד שאלה האחרונה שלי, מי הכוכב הבא שהוא החלום הגדול לראיין? אחרי ביבי כזה אני... עמיתב בצ'אן. אני די שבעה. וואלה. אבל כן... אני כבר בא לי לחזור לשוק ולראיין את הזרוקים שם. אין לי ספק שהמוכר דגים קיבל יותר צפיות מביבי. ברור. כי ביבי הוא עדיין שחקן, הוא למד משחק, יש לו כישורי מצלמה, והמוכר דגים זה אולי פעם ראשונה שמישהו נותן לו לדבר מול מצלמה. תשמע, רוב המדינה הזדהתה עם בן אדם הזה. הוא פשוט עם, הוא חי את החיים. כן. הוא עושה את מה שהוא אומר שזה החלום שלו. רוב הקהל כנראה קלט שזה... דמות כאילו מגניבה אותנטית כזאת שיש את... בסוף עוד יגיע לאח הגדול בזכות הדבר הזה. ואני אגיד לכם עוד דבר, בין הסלבס לאנשים הרגילים, אנשים הרבה יותר מתחברים לאנשים הרגילים, ושאני מלא סלבס, זה לא תופס. אנשים כבר לא מעניין אתם סלבס, הם רוצים אותנטיות. לגמרי.
לגמרי, אנשים אוהבים... אנחנו לא נתפוס אצל אבא. אנחנו עדיין לא... נועה קירל, כן? אנשים רוצים את הכי אותנטי, הכי פשוט, הכי ספונטני, הם רוצים שנתפוס אדם באמצע ביס, באמצע זה, זה מה שהם רוצים. שיש סלב או מישהו שהוא לא סלב והוא מתרוגל או אומר משהו שהוא ממש לא ספונטני, ישר אנשים מריחים את זה וזה לא מתחבר. אנשים אוהבים את האנטי גיבור. הם לא, הם רוצים אותנטי כי כבר נמאס להם. נמאס להם מכל המושלם הזה, הם לא רוצים מושלם. נכון, אני ממש מסכים עם זה. אני חייב אפילו להגיד משהו, יסלח לי אלוהים, יסלח לי אלוהים על מה שאני הולך להגיד עכשיו. דיברנו היום במשרד על האירוויזיון, ושאלו אותי, מה אתה אומר, יש לנו הקירל סיכוי? אמרתי, אני חושב שיש לה סיכוי להגיע למקום גבוה, אבל אני חושב שיהיה עדיף לכולנו אם היא לא תקבל מקום גבוה. ואז שאלו אותי, למה? למה אתה אומר כזה דבר? למה אתה מאחל שישראל לא תצליח וזה? ואמרתי, כי נועה קירל כל כך מושלמת, הכל כל כך מהונדס, הכל כל כך נכון, הכל, כל אייטם עבר 10 יחצנים כדי להגיע להתפרסם. וזה יהיה יפה לילדות אם הם יראו שמישהי כזאת מושלמת שהכל מצליח לה ועושה קמפיינים בעשרות מיליונים, יכולה גם להיכשל. כי אם הם יראו אותה מצליחה ומנצחת בענק, הם ירגישו שהם אולי יכולות להגיע יום אחד גם להיות כזה דבר, וזה לא אמיתי. זה בלתי אפשרי להגיע לכזאת שלמות. אנשים... לא צריכים לראות כזאת שלמות. נכון, אני מסכימה אפילו, ועזוב את נועה קירל, בוא נדבר על עכשיו על פרינס צ'רלס, פשוט לצפות בכל הדבר הזה, כבר עושה לאנשים בחילה. מחלי. זה לא מעניין, זה לא מחלי. מעניין. כל המושלמות הזאת, ואיך שעשינו לה את הקטר, את מי זה מעניין? חברה שלי אמרה... זה כבר מרגיש כמו דבר מת כזה. תקשיבי, זה כל כך... וואו. חברה שלי אמרה, זה רגע שאני מתפרץ לך, זה פשוט כולך הדלקת אותי בדברים האלה. היא אמרה, אני רוצה, תפתח, אני רוצה לראות את ההכתרה. אני אומר לה, הכתרה של מה? לראות טקס שלם לבן אדם שחוץ מלהיוולד לאדם הנכון, הוא לא עשה דבר? וואו, לא בול. קשור, הטקס משעמם. לא, אנשים אוהבים את המלכותיות. זה כל כך פסי, כאילו צאו מזה, כל העובדים עליכם בעיניים, זה בולשיט אחד גדול. הוא לא הכין ביצה קשה מימיו. זה לא קשור ללא, כאילו... זה לא העניין, העניין זה שזה כל פעם זה לא רלוונטי. על מה אתה מלך, אתה לא עכשיו יצא על סוס להילחם ב-whatever. כאילו זה הכל כל כך מגוחך בעיניים. עשוי בצורה... לגמרי. מביכה, בעיניים מביך. מביך. בקיצור, תהיו אותנטיים, תהיו אמיתיים, תהיו ספונטניים, תתחברו ללב שלכם, וזה הסוד לניצחון, ותעשו מדיטציה, תתחברו לדממה, כי שם תקבלו את הרעיון שלכם. ותקנו, או איפה אפשר לראות את הספר, לשמוע את הדברים שלך. אל תקנו את הספר, עזוב. אל תקנו, עזבו, פשוט תעשו מדיטציה, כמעט אהבתי פה את הספייט. תהיו בשקט עם עצמכם, וכן. אז רגע, לפני, אם... אתם רוצים לפגוש את רינה, איפה הם יכולים? איך הם פוגשים אותך ברשתות החברתיות? זה האדם שעדיין... היא כבר תפגוש אותם. אני מסתובבת. לאדם שעדיין חי עם טלפון קווי, איפה הוא פוגש אותך? קבל ממך added value, ערך כזה או אחר? אני מסתובבת לי, אני יודעת. מסתובבת בשוק. בשוק מחנה יהודה. בשוק מחנה יהודה. בשוק כבר קשה להסתובב, אבל אני יודעת, פה ושם, אני עכשיו אתחיל לחפש מקומות חדשים. אז אם אתם רוצים ואתם דבקים במטרה, סקש. מחוץ למחנה יהודה. ואם אתם עכשיו פה ביוטיוב, תגיבו מקומות שהייתם רוצים להזמין את רינה אליהם. בטוח יש פה הרבה מאוד ערים והרבה מאוד מקומות שיש בהם אנשים סופר מעניינים, שעדיין לא ראיתי שהיית בהם, שאולי תוכלו להזמין כל מיני יישובים, קיבוצים, מקומות מעניינים שרק מחכים למוצא מיקרופונה של רינה. רינה יקרה, תודה ענקית. קודם כל על הזכות לפגוש סלב. הגזמתם, לא? ממרום... אתם סלבס, אני רציתי לפגוש אתכם. בסדר, אנחנו עוד נבקח על זה. את תהפכי אותנו לסלבס, אנחנו תכף נדון בפרים. אנחנו מסמנו, כן. אני רוצה להגיד לך תודה באופן אישי, אנחנו רוצים להגיד לך תודה באופן אישי, גם על הערך, על ה-added value להוסיף לאנשים. אני לקחתי מהפרק הזה, ואני בטוח שגם יואב, יש לנו פה אתגר, שתכף אנחנו נחתום פה חוזה, אני ויואב, על האתגר הזה. אין, כולם שמעו, זהו, אמרנו זה נחתם. לגמרי, התחייבות בפני הקהל, זה משהו שהוא תמיד עובד. וזהו, אני מאחל לך שתגשימי, כל חלום, כל מטרה שיש לך כרגע בראש, משהו שאיזשהו יד שאת אומרת, וואי, בא לי להגיע לזה. אני מאחל לך מהלב שתמשיכי לעשות חיל ולהפיץ את הטוב הזה לכל העולם. תודה רבה. תודה לכם, ובהצלחה לכם. ונתראה. ונתראה בפרק הבא. חברים.